כולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי, ואנחנו ב... אופ, אנחנו בגן גיים, ובאו... בקאנטר סטרייק. גלובל אופנסיב. למה אי אפשר להראות את המניו פה? בקיצור, קאנטר סטרייק, גלובל אופנסיב. שלושתנו יש את הבטות לפוטטו. תגיד היי. היי. רואי. היי. תגיד היי. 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 וואה, כמה HP יש לכם? 20 אפס שיט נותן תוך חכה שנייה, אנחנו צריכים ביחד להיות מלוכדים. נה, כל אחד לעצמו. אני שומע אותו רעת. אני לא שומע כלום חוץ מהיריות. איפה אתה פוטטו? אני? כן. פה. אבל למה התקמפר בבייס? לא מתקמפר בבייס. נו, מה זה? אני גרוע. תרגו אותי וזהו. איפה אתה פוטטו? פאק. בספאון. הנה, אני מאחוריך. איפה אתה? שלום. היי. פה. הנה הוא. רשום שהרגתי אותו דרך הדלת. גם אני עשיתי את זה פעם. זה ממש כיף שיש גן גיים, כאילו. כן, ראיתי את זה באיזה שני משחקים סך הכל. נראה לי. שיחקתי בגן גיים בסורס, זה חרא של דבר. לא, אבל עכשיו זה רשמי. אתם לא ביחד, זה לא קל לי. אנחנו מסיחים את דעתך. זה הייתה הצלה טובה. אם היינו ביחד, אז היית פשוט הורג אותנו ברצף. אם אנחנו נתפצל, אז אתה תצטרך להתאמץ. איי. אני שונא את אלה שכל הזמן מתכופפים בשביל... זה טכניקה, זה בשביל של... בשביל לכוון יותר טוב, בשביל מה צריך את כל זה? לא, זה לא בשביל לכוון יותר טוב, זה בשביל שהבן אדם לא יפגע לך ישירות בראש. עדיין אפשר לפגוע בראש, זה אפילו יותר קל. כן, אבל כשאתה מתכופף, אז זה פשוט לוקח לו יותר זמן. לא, אבל הוא מתכופף... סתום, הוא מאחוריך, עם שוטגן. איזה יופי. כן, זה היה יפה. F5. עכשיו גם לי יש עוד. איי, מה, זה לא פייר. סליחה. הרגתי אותו, איפה הוא יכול להיות? תראה את פוטטו. אל תגנוב את ההריגה, אל תגנוב את ההריגה, דרוזי. טוב, אני לא אגנוב את ההריגה. לא גנבתי את ההריגה. אני ארצח אותך, בוא הנה. פאק. וואו, איזה דקירה. בוא רק עם סכין, אם אתה גבר. What the fuck? זה היה יפה. בוא עם סכין אם אתה גבר. קודם תתרכז בלהרוג אותו, אחרי זה דבר איתי. לא, אני אומר לא, שיבוא עם סכין אם הוא גבר. פוטטו בורג. הוא בא מלמטה, תסתכל על הדלת. אמרתי לך שהוא בא מלמטה. נכון? מה, לא פגעתי לך בכלל? אני בורח. אה. וואי. מה? CAMPFIRESONG song.
כל הגג. מה זה אחר הזה? כן, אני, הוא גם הסביר לי איך לעלות לשם. איזה רמה הוא עכשיו מקבל אוואפ? אפשר לראות דרך הגג? אולי? לא. זה לא היה עבוד לך, לא. זה היה עבוד ככה. מה זה פוטטו, היית כאן ונעלמת. פוטטו בו שנייה. נינג'ה. פוטטו בו שנייה. לוריאן. אח, יא מניאק, יא מניאק, זוז. אני בוא... אמרתי לך שהוא מקבל אוואפ. זהו, עכשיו אין לו אוואפ, יש לו משינה. יותר גרוע. פוטטו, איך עולים לגג, תראה לי? נעלה לגג שלו. איפה אתה? אתה יודע, אתה רגיל עם הקונטרול ואז קפיצה. אבל לאיפה? איך? טוב, עכשיו הוא עם מקבל. טוב, עכשיו אין לו סיכוי. איפה? אאוט. תכוון לו הדשוטים קצרים ומהירים. ראיתם איך יוצא עשן מהרווה? כן. יש! וואו. יש. עכשיו אנחנו נוכל להוריד אותו. היי, עוד היה שקוף כשהראיתי. הוא בחלון באמצע, התקנטר. What the fuck? מה, היה לי... אל תראה עליי מטומטם, הוא מאחוריך. אז מה, אבל זה כיף להרוג אותך. כמה חיים יש לך עכשיו? אפס. גנב הריגות. מעניין. You mad. You mad. חבל שאין פה רימונים, זה היה יכול להיות כיף. גם בבלק אופס, טיר של רימונים, איך זה היה מגניב. וואטה. מה? איך? היי, זה לא החליף לסכין מהר מספיק. אוף! מה? לא אפשרי. היו לי יותר רייג' קוויץ במשחק הזה מאשר ב... סופר מידבוי. אוקיי, הוא עכשיו עם סכין, תראה, תפגע בו רק מרחוק. נראה לך, אני גבר, אני סכין מול סכין. איפה הוא? איפה אתה? אני עם סכין. איפה אתה? הנה אתה, ראיתי אותך. פוטטו! החזרת אותי עכשיו אחד אחורה. מה? הנה הוא. כמו גבר תהרוג. מה עם רובה? סכין! גברים אמיתים הורגים עם השיניים. בוא. לא, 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 לא הייתי רציני, רות! מה? וופ! בוא! הוא מת? לא. לא. היי היי היי. לא. צריך פה תומוק כדי להחזיר אותם רמה אחת אחורה. ניסיתי. עוד באתי לעלות לגג כדי לנסות לצלוף פה. מושפלתי. לא נורא. עוד אחד? בטח שעוד אחד. לא, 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 טמפה. אין לי מושג. טמפה. סתמו. אנחנו קאנטר, אנחנו קאנטר. כי העכבר שלי לא זז. What the fuck. חכה את פוטטו, אל תתחיל. למה אתה איתי? תעבור קבוצה. אין לי מושג. אני איתך נגד פוטטו. עליהם. אתה מכוון ממש גרוע. טוב, חכה, אתה רואה, אתה עדיין איתי?
לא, אני גנב, הרגתי אותו, כאילו, הורדתי לו איזה מלא מהחיים קודם. בני אופר.